טוב, בוקר טוב, שבת שלום. שמוליק ואני, שתראו לו, הולכים לעיר דוד. מה שאנחנו מבקשים, הסיור הוא בין 2 ל-3 ולהתחלק חצי-חצי, שגם לכם וגם לנו יהיה יותר נוח. אז בבקשה, שמוליק... קודם שירותים ומים, שיהיה לאנשים. מים, כי ההליכה היא... שמוליק, איפה אתה? אני פה. שמוליק מושך לשם, אני נשאר כאן. בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? יופי. אז בואו בבקשה נתחיל לצעוד. אכפת לי, אני הולך לשיר לכם. אתה לא בא? די, נתראות, ביי. יש לו זה. הוטל. היה כל הזמן, זאת אומרת. היה כל הזמן. טוב, בואו נתקדמו בבקשה. רואים אותם? אוקיי, הסיור שלנו היום לעיר דוד, אבל אנחנו נדבר גם על דברים שקשורים או דברים שקשרו אותם לתקופתו של דוד המלך, או גם תקופה קצת יותר מאוחרת. אז אחד הדברים שלא קשורים לדוד המלך, למרות שזה נקרא מגדל דוד ומצודת דוד, המתחם שפה, שימו לב, רשום מגדל דוד, החיזיון הלילי במגדל דוד. אין שום קשר לדוד המלך, דוד המלך מעולם לא היה באזור הזה, דוד המלך היה בעיר, אנחנו נגיע לעיר דוד בהמשך. מה שאת אומרת שוב, מה שאת אומרת אנחנו רואים, המקום הזה מיושב בתקופת בית שני. יש פה שרידים מהתקופה החשמונאית, יש פה שרידים מתקופתו של אורדוס. אורדוס בונה פה את הארמון שלו, הארמון של אורדוס נמצא בחלק הזה של העיר העליונה. דוד המלך מעולם לא הגיע לפה, דוד המלך מעולם לא היה כאן. שוב, אתם יודעים, עכשיו בדרך כלל כשמדברים על דוד מראים לנו את המסגד, שזה ממש לא שייך, בכלל לא בעניין. שוב, מה שאני אומרת שאורדוס בונה פה למעשה 3 מגדלים, אחד לזכר אשתו אהובה מרים, אחד לזכר חברו איפיטוס ואחד לזכר אחיו פצאל. כאשר ירושלים חרבה בשנת 70 לספירה, הרומאים מחריבים את העיר, הם משאירים את 3 המגדלים האלה. פה יש לנו חסרית של אחד המגדלים, החלק התחתון שלו, כנראה מגדל פצאל, אחד המגדלים. במאה החמישית מתיישבים כאן נזירים, נוצרים, וקוראים למקום הזה מגדל דוד. אז אם הם אומרים, למה לשבור להם את המילה? אז, וזה הסיפור, אמרתי, דוד המלך לא היה פה, דוד המלך היה למטה. דבר נוסף, עוד טעות, שמדובר על קבר דוד. אז מי שמכיר קבר דוד בהר ציון, מה שרשום בתנ"ך, דוד מת ונקבר בעיר דוד. אז שוב, מסורות מוסלמיות ומסורות נוצריות מחברות את הקבר לכאן, ואם הם אומרים, אז גם אנחנו נגיד, וכנראה, זה כנראה לא. כנראה לא קבר דוד. אז איפה? קברו של דוד, מה שרשום בעיר דוד. אז יש שם איזה אתר שאומרים שם קברי בית דוד וכן הלאה, לא בטוח. אבל מתייחס למה היא אומר לקבר, כן, קבר דוד, כן. מסורות, זה המסורת. חלק גדול, הרבה קברי צדיקים, זאת אומרת, אנחנו יודעים שזה לא. אבל מסורת, כמו שאמרתי, מסורת, ואז זה בסדר, זאת אומרת, לבוא ולשתדח על הקבר. אז כמו שאמרתי, אם אנחנו מדברים על... Dari Eliga, un meccanismo sociale mancato. Ma è ciò, lo so che Aishan,
facendo più superiori forse מה? משקיעים פה המון ואפשר להשקיע עוד הרבה יותר לשער גם תהיה נקייה. אנחנו מסתובבים רק איך שנקי. יש להם שם שכונה שלמה שאומר שמחזיק להם שם. כל שנה אנחנו מקבלים ציור חדש. מי שמתמחה, מכירים, באזור פשוט יש כמה ציורים במרכז העיר. הציור הזה, כמו שאמרתי, הוא ציור החדש יותר. מי שעושה אותו, יש בצרפת, בליון, סטודיו שמתמחה בציורי קיר, מקבלים נושא, הולכים מציירים את זה בצרפת בסטודיו, והם כאן גם מדליקים. הציור הזה הוא עוד מכה. מי שלא מאמין, אני אראה לכם אחר כך. הציור הזה למעשה מתאר את ירושלים, במאה החמישית, מהשישית לספירה, מה שקרה ירושלים, ביזנטית, הוא נמצא למעשה במשהו בשביל לבוא את הקו. אז עיר רומית ביזנטית, בונים את העיר, יש תוכנית איך לבנות העיר, ויהיה קו, וירחוב את זה לרחוב שוק, לב העיר, קו ועולה, קרדיולוג, מצפון לדרום, לא משנה, יש בתים, אין בתים, בונים את הרחוב, ירושלים קרדו ענק, זאת אומרת, מה שאנחנו רואים פה זה חלקו של הקרדו ממשיך למעשה 23 מטר רחוב. עכשיו, כמו שאמרתי, הציור הזה מתאר את ירושלים במאה החמישית והשישית, אבל בציור הזה יש כמה גימיקים נורא נחמדים. אז תסתכלו בצד ימין למטה, רואים? כן. רואים את הילד? מהמאה ה-21 שפוגש ידם במאה החמישית והשישית. תסתכלו שמאלה. רואים שם איזה גימיק? טדי קולק. מה? טדי קולק. כמובן רואים את טדי קולק. פה. איפה? זה טדי קולק. כולם פעם היו צעירים. הגיל עובר עם הזמן. מה שאתם שוב גם כן נוגע לענייננו, מה שיש כאן, למעשה לידו, יש שתי דמויות. הדמויות, שני האנשים האלה בנושא הארכיאולוגי שחטפו בעיר העתיקה בירושלים, נחמן אביטל חפר כאן ברובע היהודי, בנימין מזר חפר הרבה מאוד, בין השאר גם בכותל הדרומי. אז שניהם החליטו להנציח כאן על התמונה הזאת, בהחלט מגיע להם. דרך אגב, בחיים הם שני שופיים, אבל במאה החמישית לא היו שופיים. אז הנציחו אותם ללא. מי? טדי? כמו שאמרתי, שני האמירות. דבר נוסף שיש כאן, תסתכלו לבד, אתם מכירים את הציפור הזו? אוקיי, אז מי שגר באזור בשרון, שפלה מכיר את הציפור הזו. זוהי התוכנית היחידה בירושלים. כן, לא חיות כאן. מה הקשר לתוכניפה ולכאן? התוכניפה היא הציפור הלאומית כמובן. מבחינת הציפור הלאומית. אבל כשאנחנו מדברים היום זאת אומרת שמשחזרים משהו מקובל, שאנחנו נראה את ההבדל בין חדש למשוחזר, ולכן יכלו להביא אבנים כאלה, אין שבעיה להביא, הרבה אבנים שבורות יש בירושלים, אבל שמו אותם פשוט שנראה את ההבדל בין המקורים לשחזור. מאוד מקובל, שכך זה. דבר נוסף, יש כאלה שפעם סיום ראשון במסגרת הזו? כן. כולם כן? לא, סיום ראשון במסגרת העירייה. אנחנו התקופה שאנחנו עוסקים, התקופת בית ראשון, סדר בית ראשון וגם קצת בית שני, וכאן כמובן יש לנו שרים. זאת אומרת, אם תסתכלו למטה, אתם רואים את החומה הרחבה. הסיפור כמובן של החומה הרחבה, אנחנו מדברים על 721 לפני הספירה. שוב, הממלכה מחולקת, יש ממלכת יהודה וממלכת ישראל. לאחר שלמה המלך הממלכה מתפצלת, מגיעים לכאן את האשורים וכובשים את ישראל, מגלים את 10 השבטים. קצת בעיה, זאת אומרת, כי 10 השבטים, מה שמופיע בפרסומים, שכ-28,000 הוגלו. כנראה חלק גדול מ10 השבטים מגיעים לירושלים. ירושלים גדלה באמת מתפתחת.
20 שנה לאחר מכן, זאת אומרת, האשורים לא מסיימים את העבודה ומגיעים לירושלים, לכבוש את ירושלים. עכשיו, מי שהמלך אז בירושלים, אחד המלכים הגדולים שהיו לנו, זאת אומרת, באמת אחד הגדולים, חזקיהו המלך, וחזקיהו מחליט, זאת אומרת, לבצר את העיר. אז המבצע הנשיא הגדול ביותר שלו, באמת מבצע שאנחנו עד היום לא מבינים, זאת אומרת, איך המבצע הזה בוצע, ממש אין לנו שום הבנה. בעיר דוד נקבע את השילוח, למעלה מחצי קילומטר מתחת לאדמה, זאת אומרת, הוא מריח את המים ממעיין הגיחון לצד השני של העיר, זאת אומרת, בבריכת השילוח. אין מושג, זאת אומרת, איך עשו את זה בלי לייזר ובלי שום דבר, חצבו משני הצדדים ונפגשו, וכך למעשה בתוך העיר יש מים. דבר נוסף שהוא עושה, הוא מבצר, בונה חומה רחבה, שימו לב ברחבה של החומה של 7 מטר רוחב, החומה פה למטה. ואפשר לראות אותה שם, החומה, שימו לב, אפשר לראות את המפלס של הפחות יותר בגובה הכניסים, ב8 מטר גובה. אנחנו מדברים על אזור שהוא מבחינה אסטרטגית בעייתית בירושלים, ומגיעים לכאן האשורים, עוד 700-700 אחד לפני הספירה, שרים על העיר. כמו שאמרתי, מים אין בעיה, זאת אומרת, המים נמצאים מי שאתה אומר דיבר עברית, בוא נגיד פשוטי עם, בוא נגיד יהודית, מה שקוראים. מגיע לכאן, הצבא, הצבא של צבא אשור, שר הצבא הוא רב שקד, והוא אומר להם, ויאמר אליהם רב שקד, אמרון על חזקיהו, כה אמר המלך הגדול, מלך אשור, מה הביטחון הזה אשר בטחת? אמרת, אך דבר שפתיים, עצה וגבורה למלחמה, אתה על מי בטחת כי מראת בי. אתה הנה בטחת לך על משענת הקנה הרצוץ. חבר'ה, זאת אומרת, המושג משענת הקנה הרצוץ, מה הבעיה פה? אז זה על מצרים, כנראה, זאת אומרת, ההיסטוריה כנראה לא חוזרת על עצמה. אשר ישמח איש על אהובה בכפו ולחבה, כן פרעה מלך מצרים לכל הבוטחים פה. אדוני אמר אליי, עלה על הארץ הזאת בהשחיתה, ויאמר אליקים בן חלקיהו שבנה ויואח אל רב שקד, דבר נא אל עבדיך ארמית, כי שומעים אנחנו, ואל תדבר עמנו יהודית באוזני העם אשר על החומה. מה שהוא עשה, זאת אומרת, דיבר בעברית למעשה. מה שאומרים לו, זאת אומרת, למעשה מי שמכיר את השפה הבינלאומית, הארמית, זה החכמים, זאת אומרת, אנשי המלך. ולמעשה, זאת אומרת, הוא מחליט, והם מבקשים לו, דבר ארמית, אל תדבר עברית או יהודית. והוא ממשיך לדבר, הוא מדבר אל העם, הוא לא מדבר אל אנשי חזקיהו. זאת אומרת, באמת... יהודי זה כמו הגששים שמדברים. כן. וכן הלאה, זאת אומרת, בבוקר, זאת אומרת, קמים, בבוקר אחד קמים, ולמעשה, זאת אומרת, אין צבא אשור. אז יש שתי גרסאות בתנ"ך, גרסה אחת שאומרת שהייתה מגפה, וכ-180,000 מהלוחמים, זאת אומרת, אשור. זאת אומרת, בגרסה אחרת, בדברי הימים, זאת אומרת, יש גרסה שאומרת שלמעשה הייתה כנראה מרידה במקום אחר, והצבא עזב. אז למעשה ירושלים ניצלה, זאת אומרת, הרבה בזכות החומה, הרבה בזכות חזקיהו, זאת אומרת, למעשה המלך חזקיהו, לעוד 114 שנים, עד 586, וזה נדבר בעברית. לא נתנו לו את הכבוד המגיע. מתחתנו, ירושלים, זאת אומרת, העיר העתיקה לא נחפרה כמעט, מעט מאוד חפירות נעשו כאן, החפירות נעשו בעיקר לאחר 67, זאת אומרת למעשה, זאת אומרת לא נשאר, רוב הבתים פה פשוט חרבו, ואחרי, זאת אומרת לפני שאת אומרת בונים את הבתים החדשים, ארכיאולוגים, וראינו את התמונה שלנו נחמן אביגד, מבקשים לכם, נתנו לנו קצת ככה לגרד את המטר שניים מתחת האדמה, ואכן הגיעו ל3 מטר ומתגלים פה ממצאים אדירים מתקופת בית שני. תקופת בית שני, אם בית המקדש הראשון חרב ב-586, לפני הספירה, בית שני חרב בשנת 70 לספירה, ואחרי זאת אומרת מתגלת, זאת אומרת יש פה, אתם רואים רובע ההרודיאני, רחוב שנמצא, אתם רואים את ישיבת הכותל, מתחת לישיבה, זאת אומרת יש רחוב בתקופת בית שני, רחוב של כהנים כנראה, עם בתי פאר, שם בית של 600 מטר מרובע, בתקופת בית שני, עם סיפסים, זאת אומרת, עם סטופות, זאת אומרת, ציורי קיר, זה דבר שלא נתפס היום. וכאן, זאת אומרת, מתגלה, זאת אומרת, בית שקוראים לו בית השרוף. מגלים פה, זאת אומרת, שרידי שרפה, מגלים פה חרב ומגלים פה זרוע. ואת אומרת, איזשהו חרס שרשום עליו קטרוס. קטרוס, הוא באחד הכהנים, זאת אומרת, הגדולים בבית המקדש בתקופת בית שני. ואז זאת אומרת, עושים פה, זאת אומרת, מי שמחבר, זאת אומרת, קוראים פה סיפור שלם עם סרט שמספר, זאת אומרת, בתקופת המרד הגדול, שאחד מהבנים
זאת אומרת של הכהן קטרוס, למעשה מצטרף למורדים, וככה למעשה נגד משפחתו. אז סיפור, זאת אומרת, שלם, זאת אומרת, שעשה פה, זאת אומרת, עם סרט מדהים, שעשה אדיר זיק, מי שמכיר, אדיר זיק היה בטלוויזיה, אז זה בתוך הבית השרוף, כמו שאמרתי, בית שני, ואנחנו הולכים לדבר גם על בית שני וגם על בית ראשון. כיפה. שוב, סכמה, אם זה ככה היה בדיוק. כמו שהם מציירים. ולמעשה, זאת אומרת, הסיפור, זאת אומרת, של הר המוריה, זאת אומרת, אנחנו מדברים, זאת אומרת, על הר הבית, הר הקדוש ביותר. הקדושה, זאת אומרת, מתחילה, זאת אומרת, שוב, על פי, זאת אומרת, המסורות, אנחנו, זאת אומרת, מדברים, זאת אומרת, מכאן נוצר העולם, לכן, זאת אומרת, אבן השתייה או אבן התשתית, זאת אומרת, נמצאת שם, זאת אומרת, איפה שם כיפת הסלע, סלע התשתית, על פי המסורת למעשה של 3 הדתות. שוב, סכמה, זאת אומרת, אם זה ככה היה בדיוק. כמו שהם מציירים. ולמעשה, זאת אומרת, הסיפור, זאת אומרת, של הר המוריה, זאת אומרת, אנחנו מדברים, זאת אומרת, על הר הבית, הר הקדוש ביותר. הקדושה, זאת אומרת, מתחילה, זאת אומרת, שוב, על פי, זאת אומרת, המסורות, אנחנו, זאת אומרת, מדברים, זאת אומרת, מכאן נוצר העולם, לכן, זאת אומרת, אבן השתייה או אבן התשתית, זאת אומרת, נמצאת שם, זאת אומרת, איפה שם כיפת הסלע, סלע התשתית, על פי המסורת למעשה של 3 הדתות. יש מסורת שהאדם הראשון, זאת אומרת, נברא כאן, ולמעשה, זאת אומרת, הראשון, זאת אומרת, למעשה, זאת אומרת, מי שלמעשה מגיע לכאן, זאת אומרת, עם בנו, אברהם מגיע להר המוריה לעקוד את בנו. על פי המסורת היהודית, על פי המסורת המוסלמית, זה קורה במכה עם ישמעאל, אברהם וישמעאל, זאת אומרת, זה המסורת המוסלמית. שדוד המלך, נגיע לעיר דוד, זאת אומרת, למעשה רוכש את המתחם הזה, היה פה, זאת אומרת, גורן, הרבנה היבוסית, זאת אומרת, עיר יבוסית, רוכש את המתחם הזה, גורן, זאת אומרת, חוץ מאשר, זאת אומרת, לדוש שם, זאת אומרת, חיטה, למעשה זה גם מקום פולחני, והקדושה, זאת אומרת, למעשה נשמרת. דוד המלך, זאת אומרת, לדוד המלך לא ניתן לבנות את המקדש בגלל מעשיו, זאת אומרת, ידיו שפכו דם, ולמעשה מי שבונה את בית המקדש הראשון זה שלמה. שלמה בונה את המקדש כאן, באותו מתחם. זאת אומרת, על פי כנראה, זאת אומרת, בית המקדש הראשון והשני, זאת אומרת, איפה שהיה כיפת הסלע או כיפת הזהב, שם היה קודש הקודשים שהיה בית המקדש. בית המקדש הזה, זאת אומרת, שורד, זאת אומרת, למעשה עד שנת 586 לפני הספירה, אז מגיעים לכאן הבבלים, הורסים את בית המקדש ושורפים את ירושלים. 80 שנה לאחר מכן נבנה בית המקדש השני, זאת אומרת, העם הולך לגלות בבל, ואז מגיעים, זאת אומרת, הפרסים, כורש, מחזיר, זאת אומרת, השיטה המקובלת אז הייתה, זאת אומרת, מה שלעשות זה פשוט לקחת עמים, זאת אומרת, להעביר עמים ממקום למקום, אז כמו שלקחו נגיד, את 10 השבטים לאשור, האשורים מביאים לכאן, זאת אומרת, עם שנקרא כותים. מה זה כותים? שומרונים. השומרונים של ימינו. זאת אומרת, שאלה טובה. תראה, דבר ראשון, יש לנו, זאת אומרת, כבר היסטוריונים שתיעדו. זאת אומרת, אין ציון, אבל יש כבר היסטוריונים שתיעדו. אז הוא נראה, זאת אומרת, סביר להניח שהוא נראה משהו דומה לזה. כמובן שזה המקום היפה ביותר, זאת אומרת, בוא נגיד, יש אומרים מי שלא ראה מקדש אורדוס ניאבה, ולא ראה, זאת אומרת, מקום, זאת אומרת, ועכשיו, עם המקום הזה, כבר יש שיעורים, כבר יש ציורים, זאת אומרת, בוא נגיד, אם זה בדיוק כך, אבל גם התגלו קצת שרידים, זאת אומרת, פחות חלק, לא הרבה, אבל חלק התגלו. אז כך, זאת אומרת, כנראה, זאת אומרת, על פי כמעט מרבית החוקרים, כך נראה בית המקדש, פחות או יותר. גם בתנ"ך כתוב איך... עכשיו, לכן, זאת אומרת, איך נראתה המנורה? זאת אומרת, יש כפתור ופרח וכן הלאה, יש ויכוחים. הם טוענים, מכון המקדש שכך נראתה המנורה, אוקיי, הם יכולים לטעון. אז לא ברור. הדבר הקרוב ביותר שהתגלה כאן בירושלים, זאת אומרת, למנורת המקדש, ברובע ההרודיאני, שזה הרובע של כהנים, יש שם, זאת אומרת, חרוטת, מישהו חרט את המנורה.
עכשיו, מי שחרט ראה את המנורה, כי זה או כהן או בן של כהן, כנראה בן של כהן שבא לבקר את אבא שלו וחרט, היא לא נראית כך, נראית קצת שונה. אז אחרי, כמו שאמרתי, זאת אומרת, אם היא נראתה כך או לא כך, אין לנו מושג אם בית המקדש נראה כך או שונה קצת, זה בסדר, היה מפואר. היה מפואר ואומרים, זאת אומרת, אם, זאת אומרת, שבעת פלאי עולם, זאת אומרת, הוא נבנה קצת אחרי שנבחרו שבעת פלאי עולם, העולם העתיק, הוא היה נכנס שבעת פלאי עולם בטוח. אז בהחלט מבנה, זאת אומרת, יפה, מדהים, גדול. שוב, רק שנבין, זאת אומרת, כרבע מיליון עולי רגל בכל חג מדהים, תחשבו על המספרים. מה שאת אומרת, אנחנו רואים, ואנחנו נראה, זאת אומרת, מתחתנו, ואפשר גם לראות ממש, זאת אומרת, למעשה, זאת אומרת, את הכותל. עכשיו, הכותל, אנחנו רואים את הכותל המערבי והכותל הדרומי. עכשיו, מבחינת הכתלים, זאת אומרת, שוב, כשאנחנו מדברים על הכותל עצמו, אין קדושה. הכותל למעשה הוא קיר תמך של הר הבית. זאת אומרת, שאור כניסות, זאת אומרת, לבית המקדש, הכניסה הראשית נגיע אליה היא אופל, ולמטה אפשר לראות את אבני, זאת אומרת, ממש אבני הכותל, המקוריות. דבר שעוד היה, זאת אומרת, יש פה, זאת אומרת, הרבה לא ירושלמים, כן? בירושלים, בכל יום שישי, לפני כניסת השבת, יש צפירה. לא יודע אם זה בכל בערים, אבל בירושלים קיימת צפירה. הדבר הזה לא חדש, כי כאשר, זאת אומרת, כאן למטה, ממש מתחתן, התגלתה אבן, שרשום בית התוקע להכריז, כנראה, בכל יום שישי, לפני כניסת השבת, זאת אומרת, היה עומד מישהו עם חצוצרה, ומכריז על כניסת, תוקע בחצוצרה ומכריז על כניסת השבת, אז פה יש העתק, האבן המקורית נמצאת במוזיאון ישראל. אז כאן כנראה, זאת אומרת, האבן הזו הייתה ממש בפינה, וכך הוא היה תוקע ומבשר על היום כבר רואים אותם. עברנו דרך חומה אחר כך. ירדנו לפה, למעלה ירדנו לפה, ובכל מקום עצרה בספרה, היא ממש טובה. זה אתה מכיר את זה, נכון? זה סוג של גרניום ריחנים, ברכים על זה. כן. צלם את הזיתים, שפעם הבאה נבוא נראה אותם כמה גדלים. אבל הם מצחיקים. זו למעשה הכניסה הראשית. זה דבר טוב. הכניסה הראשית לבית המקדש. אופל זה לעפיל, עין לעלות, לעלות. כמו מעפילים שהגיעו לארץ. כן, אותו דבר. אופל, עין, וו, פי, למד. מעפילים כמו שעלו מעפילים. כמו שאמרתי, זו למעשה הכניסה הראשית לבית המקדש. זאת אומרת, היו פה למעשה, היה שער כניסה ושער יציאה. היה שער המשולש, אפשר לראות את השערים האדומים. שער בצד ימין, אפשר לראות שער המשולש, שערי הכניסה לבית המקדש. קצת קשה, אבל אם תסתכלו על מבנה, יש פה מבנה נוסף שהוא מאוחר יותר, מאחוריו יש משקוף, רואים? למטה המשקוף? רואים, ממש על הקיר של הכותל הדרומי, רואים שם ספסלים של משקוף, וזה היה השער השער הכפול, שער היציאה לבית המקדש. זו הכניסה הראשית, זאת אומרת, השערים האלה נקראים שערי חולדה. אז פעם, זאת אומרת, אם עדיין, זאת אומרת, הדגם של ירושלים בתקופת בית שני, אז יש שם, מסומן שם קבר חולדה הנביאה. לא הגיוני שבכניסה לבית המקדש תהיה קבר, והיום החוקרים, זאת אומרת, אומרים שהחולדה, הכוונה היא, זאת אומרת, מכאן למעשה נכנסו מתחת לאדמה, כמו חולדות, ועלו, זאת אומרת, למתחם הר הבית. ולכן, כנראה, מכאן בא השם שער. כן, כן. אנחנו עכשיו היינו קודם בחלק המערבי שלו, עכשיו אנחנו בחלק מדרום לו. עכשיו, זאת אומרת, אחד הדברים, זאת אומרת, עכשיו, הכניסה תמיד הייתה מצד ימין, זאת אומרת, היציאה גם מצד ימין, זאת אומרת, הייתה הכניסה, שם, זאת אומרת, הייתה היציאה, פרט לאנשים שנמצאים באבל. אנשים שבאבל נכנסים הפוך, ואז אנשים יודעים שצריך לנחם אותם. עכשיו, אחד הדברים, זאת אומרת, המתאימים, אפשר, זאת אומרת, לראות, אם תסתכלו, אתם רואים לך, מאחורי התקלים, רואים שם המדרגות. רואים? אלה למעשה המדרגות, חלק ניכר המדרגות הן מדרגות מקוריות, גם משוקצרות ומקוריות, ואחד הדברים המדהימים
שכל מדרגה היא ברוחב שונה. עכשיו, אורדוס, זאת אומרת, מהנדסיו היום, מהנדסים, בוא נגיד, לא היו מהנדסים כאלה, אז למה הם טעו כאן? הרי מדרגה, בונים מדרגות ברוחב שווה. זה יהיה בסטנדאפ כל הזמן. לא. חבר'ה, זאת אומרת, שוב, זאת אומרת, הכל בכוונה. לבית מקדש, נכנסים ויוצאים במתינות. מסתמך על מטבעות ישנים. שימו לב, יש שם שתי מטבעות. כל מי שעלה להר הבית, לבית המקדש, היה חייב לשלם מס, מחצית השקל. מחצית השקל. היה לו כוח, לשקל אז היה יותר כוח. נכון, ישר לכיסים של הכהנים, זה בסדר. תשימו לב, זאת אומרת, התגלה מטבע, זאת אומרת, התגלה בהר הבית. מה שקורה בהר הבית, הם חופרים, זורקים את השפוכת, אנחנו לוקחים ומסננים. מה שאתם רואים היום עיר, אנחנו מדברים על עיר דוד, אנחנו מדברים על מקום בין 40-50 דונם, כל הסיפור, כל גודלה של העיר, פחות או יותר רוחבה, אנחנו נראה את רוחבה, אורכה בערך 400-500 מטר, אבל זה משהו מאוד, 40-50 דונם, זה כל העיר. ולמעשה אנחנו מדברים על עיר, כאשר בני ישראל עוברים את הירדן עם יהושע בן נון, נכנסים לארץ ויש חלוקה של שבטים, אז מתחתנו, גיא בן הינום, משם דרומה שבט יהודה, מגיא בן הינום צפונה שבט בנימין, ושבט בנימין איננו מצליח, יש פה עיר. שהראש, השיער שלו נתפס באלה, לא? לא היו לילדים, ולכן הוא... נתת לו עצת אחיתופל, הוא לא קיבל אבל. לא. עכשיו זה משהו שמקים יד לזכרו, זאת אומרת יד כי לא היו לילדים. יש רק בעיה אחת, אז תקשו שני פרקים קודם בתנ"ך, ורשום של אבשלום, זאת אומרת יש 3 בנים, ובת שהוא קרא לה תמר. אז יש בעיית עריכה, נכון. דרך אגב, גם יד אבשלום שאתם מכירים היא הרבה תקופת בית שני, לא בתקופתו. מי בנה בכלל את יד אבשלום? היא הרבה יותר מאוחרת. אבל מי בנה אותו? לא יודעים. לא יודעים, זאת אומרת... והיד שמעתי במלחמת העולם הראשונה זה פתח את היד. אם הייתה יד זו אנדרטה. זאת אומרת, יד זה לא חייב להיות. מה היה למהלך? לא יודעים, לא... אז כמו שאמרתי, אז... עכשיו, דרך אגב, זאת אומרת, לפרח המקסים קראו אמנון ותמר, ואנחנו נורא אוהבים אותו. זה סיפור אחד המזעזעים בתנ"ך. עכשיו, דרך אגב, הם שותלים פה אמנון ותמר, זאת אומרת, מדי פעם בעידוד הם שותלים. בעונה הם שותלים. שלא יודע את הסיפור מיוחד. לא, שלנו לספר את הסיפור, אז עכשיו החליפו לגרניו, הפעמים יש פה אמנון ותמר. זה הוא אמנון ותמר. כנסיית מריה מגדלנה. מה? הכנסייה יותר יפה מבחוץ מאשר מבפנים, זאת אומרת, מבחוץ היא... עוד כנסייה, זאת אומרת, חודש הבא אני חושב, יש טיול להר הזיתים, עוד כנסייה, זאת אומרת, שרואים שם כנסיית האדון בחר, דומינוס פלביט, האדון בחר, ישו בחר על גורל ירושלים. כנסייה נחמדה, קטנטונת שנמצאת שם. למעלה, אתם רואים דגל ישראל. מה? זה הפלטת הזיתים, עטור. מה זה הדגל ישראל? עכשיו יש קנייה של בתים, זאת אומרת יהודים בכל מיני מתחמים וגם זה אחד מהם. אם אנחנו טיפה ימינה, זאת אומרת אנחנו רואים שני צריכים, קטן וגדול. אנחנו רואים שתי כנסיות. על פי המסורת הנוצרית, ישו, זאת אומרת איפה ישו נולד? בבית לחם, כי המשיח יהיה מבית דוד, כל חייו בנצרת,
מגיע, זאת אומרת, לירושלים בעלייה לרגל, ולמעשה השבוע האחרון לחייו, זאת אומרת, הוא בא לירושלים, חי בהר הזיתים, עולה, זאת אומרת, להר הבית, ושם, זאת אומרת, ראיתי במחצית השקל, יש חלפנים, והוא ככה לא אוהב את מה שקורה בבית המקדש, את המסחר ואת המסחרה. זאת אומרת, בוא ניקח, לאחר סעודת הפסח, שהוא עושה אותה בהר ציון, יורד גת שמנים, לא יכול לעלות להר הזיתים, כי זה מחוץ לתחום השבת של ירושלים, יהודי דתי. ואז הוא נתפס. מה? איזה? הר ציון שם. איזה ציון, איזה זיתים? זה זיתים, זה ציון. ואת אומרת, נתפס, נשפט, נצלב, נקבר, מת ונקבר. זה ביום שישי, ביום ראשון קם לתחייה, 40 יום בארץ, לאחר 40 יום מגיע להר הזיתים ועולה לשמיים. אז המסגד, הצריח הגבוה זה כנסיית העלייה. שם הוא עולה לשמיים, ומחכים שהוא יחזור. בית הקברות היהודי, אנחנו רואים בבית הקברות באמת היהודי, שעובר שיקום, מתחתנו הקדרון, נחל קדרון. אפשר לראות שעכשיו יש שם עבודות, עושים פה פארק, עושים תלת, אפשר לראות באמת את העבודות ממש מתבצעות עכשיו. כן, כן, כן. מולנו, הכפר סילואן, כפר השילוח. אבל תסתכלו, זאת אומרת שוב, מתחת לבתים, אתם רואים חורים בסלע. רואים? כן. אנחנו למעשה מדברים, זאת אומרת, על בית קברות. למעשה, זאת אומרת, שוב, כל החורים האלה בסלע האלה קברים. הקברים, זאת אומרת, הקברים כאן, בית ראשון, קודם לבית ראשון, בית שני וכן הלאה. למעשה 3,000 שנה קוברים, ולמעשה אנחנו רואים פה מערות קבורה. מערות קבורה ממש בתוך ההר. זאת אומרת, הבתים נמצאים על ה... מה? ידוע של מי? כן, כן, קברים יהודים, כמובן. חבר'ה, אנחנו נלך בירושלים לשכונה מבנה של האום. הכפר שנמצא מתחת לארמון הנציב, ג'בל מוקבר, ההר הגדול. קצת קשה לראות, אבל בצד שמאל בונים שם שכונה יהודית שנקראת נוף ציון, בתוך ג'בל מוקבר. בואו ככה נמשיך, זאת אומרת להעיף ככה, רואים שטח... מה זה הכפר הזה כאן? מיד, נדבר, אנחנו הולכים לפי... תסתכלו, אתם רואים, זאת אומרת, מעבר לבתים הקרובים רואים שטח חסום. לפניו, זאת אומרת, לפניו זה גיא בן הינום, מאחוריו שכונת אבו תור. שכונת אבו תור, החלק התחתון הערבי, החלק העליון של ה... לא נעים ביקלת אבו תור. רגע, נכון, ודאי שמה, אבו תור, ודאי שמה. אחרי החלק החשוף. אבו תור, כמובן אבו תור. ואת אומרת שוב, זאת אומרת, היא עולה, זאת אומרת, החלק התחתון, אפשר לראות החלק היותר גבוה, זה החלק היהודי, החלק התחתון הוא, זאת אומרת, חלק ערבי. שוב, נמשיך, זאת אומרת, בסיבוב, אנחנו רואים פה כנסייה גדולה, כנסייה שנקראת קריאת התרנגול, פטר אינגליקנטו. שם על פי המסורת היה ביתו של הכהן הגדול, לשם הביאו את ישו, שם למעשה, זאת אומרת, ביררו איתו, לא שפטו אותו ומסרו אותו לרומאים. אז זו הכנסייה, הכנסייה הצרפתית. ולמעלה, כמובן אפשר לראות את הר ציון, זאת אומרת עם דורמיציון, רואים את הכנסייה עם הצריח שלה, זה הר ציון, והרוב היהודי, חבר'ה, ממש רואים את החומה והרוב היהודי, ממש ככה רואים רוב הבנייה, מרבית הבנייה. אנחנו מעלינו בצפת, מי שהקלטים את זה פעם בשנה, כל שנה... לא שומעים אותך. מה? לא שומעים. אני תמיד פעם בשנה צריכים לבקר, כל שנה, כל הזמן מתגלים פה דברים חדשים. גם הדברים פה, זאת אומרת, התקרה הזאת זזה ממקום למקום, המשטח הזה משתנה, כל הזמן משנים את כיוונו, כי חופרים פה. מי שאת אומרת חפרה פה, חופרת פה, זאת אומרת, אחת ארכיאולוגית בשם דוקטור עינת מזר. היא הנכדה של בנימין מזר, המשפחה, יש לה גם דוד, עמיחי מזר, משפחה של ארכיאולוגים, חוקרי מקרא. היא חפרה פה, זאת אומרת, עכשיו היא נמצאת בסכסוך איתם. עכשיו, הסיפור, זאת אומרת, הסיפור באופן כללי. אנחנו, זאת אומרת, שקוראים בתנ"ך, על דוד המלך ושלמה היו מלכים גדולים, נכון? אז זאת אומרת, מוסכם, זאת אומרת, הספר הזה הוא ספר של שבט דוד. ויש, זאת אומרת, חוקרים שנמצאים לא רחוק מכאן, זאת אומרת, בתל אביב, ארכיאולוגים, אנשי מקרא, היסטוריונים, שלמעשה בראשם עוד עומד פרופסור ישראל פינקלשטיין.
היה, זאת אומרת, לפניו, זאת אומרת, היה יוחנן האהרוני, זאת אומרת, יש את התפיסה של אוניברסיטת ירושלים, של דוד ושלמה הם מלכים גדולים, התפיסה של תל אביב, של פינקלשטיין, תפיסה אחרת לגמרי, דוד ושלמה, זאת אומרת, היו מה שככה שבט קטנים. עכשיו, כאשר זאת אומרת, רואים, זאת אומרת, הם ראו, זאת אומרת, בישראל הם רואים מלכים ענקיים, עומרי וערב, מלכים שמופיעים גם בכתבים של עמים אחרים, אז למעשה אומרים, זאת אומרת, השבט יהודה, זאת אומרת, החליט שגם לא היו מלכים כאלה גדולים, שלמה ודוד, ומנסים לפאר ולרומם אותם. וזה ויכוח בין אוניברסיטת ירושלים, זאת אומרת, אוניברסיטת תל אביב, זאת אומרת, בעניינו, זאת אומרת, מי שזוכר, מי שניהל את הארכיאולוגיה הרבה שנים בירושלים זה ידין, והוא הסתכסך עם האהרוני, והאהרוני הקים בתל אביב. זה סכסוך, זאת אומרת, בוא נגיד סכסוך, גם סכסוך פוליטי, גם סכסוך התפיסה. ולמעשה זאת אומרת, שוב, לכן מנסים להוכיח כל הזמן שהיה דוד המלך ודוד המלך היה גדול. כאשר, זאת אומרת, בוא נגיד, מבחינת תל אביב אומרים, זאת אומרת, לא היה ולא נברא. הם היו קודם מלכים קטנים. אין שרידים. ואכן אין לנו כמעט שרידים בתקופת דוד. יש לנו בערך 100 שנה בהיסטוריה, זאת אומרת, בוא נגיד המאה ה-11, העשירית הספירה, שאין, זאת אומרת, אין הרבה חומר. זאת אומרת, אין הרבה חומר, אחרי זה יש הרבה. תקופת דוד ושלמה אין הרבה נמצאים. וכאן, זאת אומרת, באופן כללי, גם בירושלים, גם כאן. כמה לב שקוראים היום? יודעת שצריך לעלות. ההגדרה של העירייה זה סיום קשה. כן? יש הכוונה היא שהחזרה היא קשה. החזרה היא קשה, אני לא יודעת. החזרה לקחו במקומות היינו במים, והחתון, כשסיימנו את הסיור, היינו יום יש לכולם? לא, אבל יש פה כמה מקומות. בוא, עזבתי לא תעברו אותי. ואני אזוז יישאר לי רק מקום אחד. הם למעשה, זאת אומרת, גם יש להם זיכיון, מי שיודע, זאת אומרת, בהר הזיתים יש להם מרכז מידע, המנהרה החשמונאית שנמצאת במנהרה שהוליכה מים, זאת אומרת, בית המקדש, סגווי וכן הלאה, באמת גוף בהחלט עתיר ממון, לא מוכנים, זאת אומרת, לפרסם את שמות התורמים, בשום פנים לא מוכנים, בג"צים וכן הלאה, וחופרים. אנחנו פה למעשה עכשיו בעניין של שיפוט, שיקום, שחזור, זאת אומרת, שימור של אתר, זאת אומרת, אנחנו נמצאים בשטח שנקרא שטח G. איך קובעים, זאת אומרת, את האתרים הארכיאולוגיים פשוט מסמנים שטחים בשמות, שמות, מספרים וכן הלאה, זאת אומרת, לא שייך לשום דבר. האתר הזה התפרסם, זאת אומרת, האתר החפירה כאן התפרסמה בשנות ה-80, חפר פה ארכיאולוג בשם יגאל שילה. ויגאל שילה, זאת אומרת, הייתה לו מלחמה קשה מאוד עם החרדים, כאשר הם טענו שהוא חופר בקברים וכן הלאה ופה ושם. יש רק בעיה אחת, זאת אומרת, יש בעיה אחת שכנראה הם לא למדו כל כך את זאת אומרת, הם עושים אתרא קדישא, הרבה רעש, בלי לדעת ההלכה. כי על פי ההלכה, לא, ההלכה הם אמורים לדעת, ועל פי ההלכה אסור לקבור בעיר. ואנחנו למעשה נמצאים בתוך עיר, ולכן הקברים הם שם, זה נכון, שם יש קברים, זאת אומרת, מעבר לכמות עצומה של קברים, הם מתקופות קדומות, בתוך עיר אין קברים. ספר היסטוריה או ספר תנ"ך, ומה שהוא מגלה מופיע לו. אז לפני שאני אגע בשטח הזה, אני אתן לכם מה גילו לפני כשנתיים שוקרון ורייך. הם חופרים בשילוח שם ומגלים רחוב, רחוב בתקופת בית שני. ואז הם פותחים את מלחמות היהודים של יוסף אלימלך יוספוס פלביוס. ברחוב הזה, זאת אומרת, הם מגלים, זאת אומרת, מתחת לרחוב יש תעלת ניקוז, שדיברנו עליה בהמשך. הם רואים כל כמה מטרים התעלה שבורה, שברו את התעלה. וזה שמישהו הלך וחיבל ברחוב, חשף את החלקים מתעלת הניקוז. עכשיו, תעלת ניקוז גדולה, אנחנו הולכים בה. זאת אומרת, אפשר ללכת ברוב הדרך, אנחנו הולכים זקופים לחלוטין, יש מקום, בנויה. חלק ממנו טיפה התכופף בגלל המצב היום, אבל לא בגלל
ואז הם מגלים כך. מרד הגדול, שנת 70 לספירה, יוסף בן מתתיהו, ההיסטוריון שמתעד את התקופה ההיא, ואחרי שהמיתו הרומאים חלק האנשים היוצאים אליהם, ואת שריתם לקחו בשבי. חקרו למצוא את האנשים המסתתרים במנהרות, וקראו את שכבת האדמה אשר על גבן, ואת הנופלים בידם יקו לפי חרב. ובמנהרות נמצאו כ2,000 פגרים, מהם פגרי אנשים אשר טרפו את נפשם בכפם, וכולם חללי רעב. זאת אומרת, כאשר אתם קוראים, רואים את זה, לוקחים את יוסף מתתיהו, וחבר'ה, זאת אומרת, כאן בדיוק, בתוך התעלה, התגלו, זאת אומרת, גופות ושרידים לא, כי משנת 70 לספירה, אבל התגלו, זאת אומרת, כלי בישול, כלי אוכל. זאת אומרת, אנשים ברחו דרך המנהרה הזאת, ברחו לכיוון, חלקם יכול שהגיעו לרודיון, הגיעו למצדה. כמו שאמרתי, זאת אומרת, זה חלומו של כל הארכיאולוג, זאת אומרת, לגלות דברים שהוא מגלה בעיניים, והדברים האלה באמת מתועדים לפני 2,000 שנה. אבל מה זה החפירות? מצד אחד לצד השני, חבר'ה 533 מטר, לא ברור איך הדבר הזה אומרים נעשה. שתקעו בקצה הנתדות כאלה, ואז הם ראו לאן זה יותר. לא יודע, אתה יודע, זה השערות. לא סביר, לא, בוא נגיד, ארמון השערות, לא ברור, הדבר הזה לא ברור לחלוטין. זאת אומרת, לא ברור לחלוטין. אוקיי, אז אנחנו מגיעים, זאת אומרת, לשטח G. וכאן, זאת אומרת, כאן חופר, כמו שאמרתי, יגאל שילה. שוב, חפרו לפני זה, בשנות במאה ה-19, ולמעשה בתקופה הירדנית, כל הזמן חופרים, והוא מגלה פה, זאת אומרת, מספר דברים. אז מגלה, זאת אומרת, שוב, זאת אומרת, קצת קשה לנו לראות, אבל שימו לב, רואים פה, תסתכלו, המבנה, זאת אומרת, המבנה בתכת, ועליו עמודים, מגלים פה בית שמתאים לתקופה, מה שקוראים לו, בית ארבעת המרחבים, מתאים לתקופת בית ראשון וקודם לו, מצאו פה איזה חרש שרשום אחיאל, ולכן מייחסים את זה למשפחה בשם אחיאל שגרה פה. דבר נחמד ויפה. מגלים פה, זאת אומרת, קצת קשה לנו לראות, מגלים פה, זאת אומרת, כמו חומה, כמו קיר, לא יודעים, זאת אומרת, יש השערות שזה או שזה, שדוד כובש את מה שנקרא מצודת ציון, הייתה פה מצודה, אולי זה הארמון, לא ברור, אבל זה מהתקופה ההיא. זה לא צמוד לארמון? שחשבו שזה ארמון? זה צמוד. כן, אבל אם זה אנחנו, זאת אומרת, אמרתי, הכל בגדר השערות. מתגלים פה עוד כמה דברים, זאת אומרת, שוב, אנחנו מדברים פה על קריה שלטונית, זה לא עיר שיכולים לגור בה הרבה אנשים, כ-40-50 דונם יכולים לגור, כ1,000 איש. זה המספר, לא יכולים לגור פה יותר מהמספר הזה, אבל זה קריה שלטונית. ומגלים פה דבר, תסתכלו זאת אומרת על האבן הזאת עם החור, רואים אותה? איזה? מישהו מנחש מה זה? איזה אבן, אתה לא רואה. זה נקודת ציון איזה אבן אתה מתכוון. זה אבן עם חור. נכון. עמוק, תראה, זה יכול להיות. שם כן, אבל הם הסתירו. חבר'ה, אנחנו מדברים על שירותים לפני כ3,000 שנה. בבית שאני יש גם כזה. לא, הרבה יותר מאוחרים. בסדר, אבל יש גם... בבית שאני יש שירותים ציבוריים. זאת אומרת, יש גם את זה בעכו, זאת אומרת, יש, בסדר. אנחנו מדברים על שירותים, חבר'ה, כשאנחנו מדברים על תקופת דוד, כ3,000 שנה. אז נגיד 2,500 שנה, בסדר? המקום הזה חרב. יש לך אפשרות לקפוץ להריח. היום, זאת אומרת, שאנחנו רוצים איזה מסמך שיאשר לנו מה שנקרא נוטריון, אז אם אתם, מי שזוכר פעם היה חותמת משעבר, הם יש להם מדבקה, זאת אומרת, הם יש להם מדבקה. אבל למעשה זה מסמך, זאת אומרת, רשמי, מאושר, זאת אומרת, עכשיו חבר'ה, זה לא המציאו, בוא נגיד איגוד עורכי הדין, הם לא המציאו את זה. הדבר הזה קיים כבר אלפי שנים. במוזיאון, בבניין כלל, יש את המוזיאון הזה, מי שרוצה יכול לבקר. זה היה באיזשהו מקום וזה עבר לשם, אז החלטה עליה על פלס. אבל חבר'ה, אנחנו מדברים על... לא, זה היה שם, עכשיו זה עבר לבניין כלל. אין, שם בונים מלון. מה שמתגלה, זאת אומרת, מה שמתגלה כאן, מסתבר, זאת אומרת, שהדבר הזה, זאת אומרת, הוא דבר עתיק, ואכן מסמכים או חוזים בין האנשים, זאת אומרת, שרצו, זאת אומרת, למעשה לשמור אותם, זאת אומרת, כאילו, ארכיון. אני חותם איתך על חוזה, משהו למכירת, זאת אומרת, אנחנו שומרים את זה בארכיון המדינה. ובמידה, זאת אומרת, ויש בינינו סכסוך וויכוח, באים לפה, הנושא הזה חתום על דבר שנקרא בולות, חתום, ואז זאת אומרת, באים, אני תכף אני אעביר לכם, בולה,
ואז זאת אומרת, באים ופותחים ורואים את מי צודק. מה, זה בא מהמילה בול? כנראה, עכשיו, בול, זאת אומרת, מה שעשו, זאת אומרת, שוב, שאנחנו מדברים, זאת אומרת, יש לנו פה, זאת אומרת, מסמך חתום, זאת אומרת, עם חוט, וזאת אומרת, אז לא היה, זאת אומרת, השעבר שיש היום לנוטריונים שכבר הפסיקו להשתמש, היו משתמשים בחמר, בטין. וכל פקיד, זאת אומרת, היה חותם את זה עם חמר, וטין, חמר, זאת אומרת, חמר מתייבש, עם חותם שלו, שידעו, זאת אומרת, מי האיש הזה. עכשיו, בגלל שהייתה פה שריפה, עכשיו חמר שבא במגע עם אש, מתקשה ונשמר לנצח. ולכן מתגלה פה, זאת אומרת, מתגלה פה בחדר הזה, מתגלות כמה עשרות בולות כאלה, חותמים. ואז הם לוקחים, זאת אומרת, ומסתכלים, דרך אגב, כל החותמים האלה התגלו כאן באזור הזה, והם מסתכלים ורשום, וכאן מגלים, למעלה גילו גם עוד כמה בולות, מסתכלים, רשום לגמריהו בן שפן. זה מופיע בתנ"ך. חבר'ה, ואז הם הולכים לתנ"ך, לספר ירמיהו, ורשום גמריהו בן שפן, הסופר בחצר העליון, פתח שער בית אדוני חדש באוזני קולם, ומגלים, זאת אומרת שהאיש הזה, זאת אומרת, זה לא איזה... יש איש כזה. זאת אומרת, האיש הזה, זאת אומרת, היה. האיש הזה קיים. ולכן, זאת אומרת, שוב, זאת אומרת, בוא נגיד לארכיאולוג, זאת אומרת, כמו שאמרנו, ויכוחים, דוד שלמה, בוא נגיד לתקופת ירמיהו, כבר אין ויכוחים. כי יש נמצאים קודמים, וחבר'ה, זאת אומרת, אין דבר כזה, זאת אומרת, בוא נגיד לך, ואז כל מי שיכול להגיד, כן היה, לא היה, תנ"ך נכון, לא נכון, חלק ממנו לפחות נכון, כי חלק ממנו הוא מוכרח. אז בוא נגיד, מבחינת ארכיאולוג, מבחינת נמצאים, קוראים בשיר השירים. דרך אגב, עוד דבר, זאת אומרת, לפני שניגע בשיר השירים, ניגע בתהילים. דוד המלך בתהילים הוא חושב, זאת אומרת, ירושלים ערים סביב לה. אז כשאנחנו מדברים על ירושלים, זאת אומרת, זה לא... שימו לב, זאת אומרת, אנחנו למעשה נמצאים הר המוריה או עיר דוד, אבל למעשה אנחנו נמצאים במקום הנמוך ביותר, ואכן, שימו לב, ירושלים ערים סביב לה. זאת אומרת, היא הרבה יותר גבוהים מירושלים עצמה. כמו שאמרתי, תימנים קוראים בשיר השירים את הפסוק, זאת אומרת, אעלה בתמר ואחז בסנסניו, לוקחים את המילה בתמר, הופכים את זה לתרמ"ב, ועושים עלייה תרמ"ב 1881-82. מגיעים לירושלים התימנים. ירושלים מרבית האנשים, זאת אומרת, חיים על כספי חלוקה, ספרדים, אשכנזים, מגיעים תימנים בלי בגדים, בלי אוכל, בלי שום דבר, ואז אומרים מה אנחנו צריכים לשתף עוד כמה, עוד אנשים בחלוקה, למעשה מתעלמים מהם, כן יהודים, לא יהודים, נמצאים ברחובות, ואז מגיעים, זאת אומרת, אנשי המושבה האמריקאית, נוצרים, מגיעים, זאת אומרת, אנחנו, חבר'ה, אנחנו לא יכולים לראות אנשים מתגוללים ברחובות, בלי אוכל, בלי בית, ובאים לעזור להם, ואז היהודים מחליטים, לא יהיה כדבר הזה שנוצרים יעזרו ליהודים, בשום פנים ואופן, רוכשים להם, זאת אומרת, אדמה כאן בסילואן למטה, מקימים שכונה, שכונת התימנים, ולמעשה מתגוררים כאן. זאת אומרת, הייתה פה שכונה, ממש שכונה של תימנים. כמובן, סילואן, מה שאתם רואים היום, זה לא, זאת אומרת, זה היה כמעט כלום. מתגוררים פה למעשה, זאת אומרת, התימנים עד שנות ה-30, 38, 6, פרעות, עד הפרעות. עד הפרעות, 36, 9, לא יכולים לחיות פה ופשוט עוזבים. אז, זאת אומרת, כמו שאמרתי, נמצאו שם בעיר דוד, סליחה, בסילואן, בחלק התחתון של סילואן, ויש, זאת אומרת, שוב, זאת אומרת, גם מופיעים בספרות, גם יש הרבה, זאת אומרת, כתוב הרבה מאוד על התימנים שגרו שם. בוא נסגור לבד. עושים עליך אתר, נו. עושים עליך... כל סיום הוא התחלה. טוב, אנחנו בכל זאת אומרת שוב, זאת אומרת, עיר דוד, כמו שאמרתי, זאת אומרת, יש כמובן את מערכת המים שאנחנו סגורה בשבת, ממליץ, זאת אומרת, להגיע אליה, וממליץ להגיע, זאת אומרת, לעיר דוד, אני ברצינות, פעם בשנה בערך, כי כל שנה מגלים דברים חדשים. עלייה לרגל, עלייה לרגל. לא, באמת, המקום הזה, זאת אומרת, מדהים, זאת אומרת, סובל מעודף, הרבה פעמים מעודף מטיילים. באמת, יש פה תקופות של... צריכים להזמין כמה שבועות מראש, תור לקבוצה. זה היה סיורנו, ככה נגענו קצת בהיסטוריה, קצת בעבר, קצת בעיר דוד. כאן מסתיים הסיור. תודה רבה שונה לחלוטין, שונה לחלוטין. מה יש מתחת לסוף שלך?